שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית, שלום ג'ורג'יה, לרביעי למאי 2016. ערך בתלי היום, צמוד סרס, יום של הזנה, טיפוח. אנחנו יכולים להעניק המון לאחרים, אחרים יכולים להעניק המון לנו, אנחנו רק צריכים להיזהר לא להעניק יותר מדי ולהישאר מרוקנים בעצמנו. זה תמה שחוזרת על עצמה היום, אבל בסך הכל כיף כיף של יום, יום מאוד מאוד נעים. כל עוד אנחנו עוברים אותו בלי לקפוץ קדימה, בלי לחשוב קודם. יש משולש למרס, מביא איתו יותר אנרגיה, יותר עשייה, יותר אסרטיביות, יותר התקדמות קדימה. 150 ליופיטר אחרי הצהריים, דיברנו על זה גם אתמול, לקרקע את עצמנו, לקרקע את עצמנו ולא למתוח את הגבולות, לדעת מתי לעצור, לא לבזבז אנרגיה על מלא דברים במקביל, לשים את המטרות שלנו קרובות לקרקע, לא אי שם על איזה ענן. משולש לשבתאי בשמונה בערב, זמן שהוא נהדר, דווקא באופציות של עבודה, אפילו שדובר כבר על שמונה בערב, להתקדמויות של פרויקטים, ובכלל אנחנו יותר מאופקים וייצוגיים בזמן הזה. אבל ב-11 בלילה, ותזכרו שמרגישים את זה כמה שעות לפני, יש מרובה לפלוטו, זמן של דרמה, צריך קצת להיזהר מהלילה הזה, לא לעשות הר מאחבר, ולא לתת לחיכוכים וריבים והיעלבויות להיכנס לתוך החיים כתמה היום בלילה. האם היה לנו עוד משהו לדבר עליו? נראה לי שזהו. אז שיהיה לנו כיף של יום, ותודה שהקשבתם. כאן בועז פיילר, להתראות.